ערב טוב לרינו ולרב יובל טוב. ולמירי שליסל, יושבת ראש המזכירות הפדגוגית במשרד החינוך. אנחנו בשבוע נורא נורא מיוחד. קודם כל, במסע של לימוד התנ״ך של 929, אנחנו השבוע מסיימים את ספר יחזקאל, שהוא כידוע מסיים את שלושת הנביאים הגדולים, את ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל. זה מסע. ומי שעושה איתנו את המסע מרגיש את הצורך, קודם כל, כמו בסיום, מרגיש צורך לנשום, לעצור שנייה, לנשום, להתבונן, לראות את התמונה של מה עברנו, כמו בטיול. אתה עומד באיזה פסגה ואתה אומר, תן לי לנשום טיפה לפני שאני ממשיך, מחכה לנו עכשיו תרי עשר, ואחרי זה תהילים, ועוד ועוד ועוד. אז השבוע אנחנו בשבוע של סיום הנביאים הגדולים, והנושא שבחרנו, האמת, הוא נושא מאוד מאוד רציני בהקשר של החברה הישראלית באופן כללי, ואני מרשה לעצמי להגיד, הציונות הדתית באופן פרטי. ולכן גם האורחים שלנו הערב, הם נוגעים בדבר הזה עצמו. הרב יובל, אני לא צריך להציג בתור אחד מהקולות הכי הכי בולטים במנהיגות הרוחנית הרבנית של הציונות הדתית. מירי שליסל היא היום בתוך שדה מערך החינוך, אני לא אגיד, זה מהבכירים ביותר במשרד החינוך, המזכירות הפדגוגית קובעת את סדר היום של המשרד, מירי הייתה שנים אשת חינוך, מנהלת בית ספר, וכל ימיה עוסקת בחינוך, והיא שייכת אישית לתוך הסביבה של הציונות הדתית, ורינו הוא ה... אתה יודע, רינו, הוא האחר, נכון? כל קבוצה צריכה את האחר. אז אני אומר האחר, כי אנחנו באמת, אני אומר אנחנו, אני אומר, גם אני אומר אני חלק מהציונות הדתית, ואנחנו חווים אותך, רינו, בתור מי שמשתדל לשים לנו הרבה פעמים מראה, גם אם זה היה בתקופת ההתנתקות, בסרט שלך על הנערות, תפילת הנערות, והסרט האחרון, שהוא מאוד מאוד מטלטל, והוא הנושא שלנו הערב, היהודים פעם שלישית. הסרט הזה בעצם נוגע בשאלה שאותי מאוד מאוד מעסיקה הרבה שנים, השאלה הזאת של קריאת התנ״ך, בעיקר את הנושא של נבואות הגאולה, נבואות הגאולה שאנחנו חווינו אותם גם בישעיהו, גם בירמיהו וגם ביחזקאל, והשאלה של הריאליה הפוליטית המדינית בארץ ישראל, במדינת ישראל. כל מי שגדל בציונות הדתית, ממש ינק משדי אמו, בתוך מערכת החינוך היסודי, התיכוני, בבני עקיבא, בישיבה, בישיבות ההסדר, במכינות, את המושג הזה שנקרא התחלת דגאולה, אנחנו מחזיקים ביד את הדופק של הגאולה. אני לא רוצה להכביר במילים, מי שחווה את זה מכיר את זה, מכיר את זה שאתה מטייל ואתה נוגע ברגליים שלך בחוויית הגאולה, ואתה חווה את יום ירושלים בחוויית גאולה, ואתה חווה את כל המציאות של קיבוץ גלויות, שיבת ציון, הכל. למדנו לפני ימים ספורים ביחזקאל הנביא, את פרק למדבב שאומר, אתם הרי ישראל, ענפכם תיסעו, ענפכם תיתם, פיריכם תיסעו. וכל מי שגדל בציונות הדתית יודע, הנה, אני זוכר באוזניים הרב יובל, את הרב צבי יהודה בשיעורי מוצאי שבת שלו, אומר, אין לך קץ מגולה מזה, אין לך קץ מגולה מזה, זה לשונה של הגמרא במסכת סנהדרין. אנחנו גדלנו לתוך השפה, נקרא לה הגאולית, השפה הזאת שאנחנו חלק מהגאולה. ורינו בא בסרט ואומר, בואו אני אראה לכם קצת לאן זה הולך, בואו אני אראה לכם איך זה היה בבית הראשון, בואו אני אראה לכם איך זה היה בבית השני, איך זה התחיל ואיך זה נגמר, ואז הוא בעצם מייצר לנו איזה קו, צריך להגיד לניירי, שאומר, בא לי לשים לב גם מה יכול לקרות בפעם השלישית. אני לא אגיד שזה איזושהי קריאת, שזה קריאה שחורה, אבל אין לי ספק שזאת קריאת אזהרה. ואני בחרתי, רינו, לפתוח את הערב בפנייה אל שלושתכם. והשאלה, ככה שאלה למה שנקרא ערב טוב, לא לנאום גדול, אלא לערב טוב, להגיד עד כמה בביוגרפיה הרוחנית של כל אחד מכם, אני קורא לזה לא ביוגרפיה הרוחנית של כל אחד מכם, כמה הנושא הזה של חזון הנביאים על דופק הגאולה, כמה החזון הזה פועם בביוגרפיה הרוחנית של כל אחד או אחת מכם. מירי, בואי תהיי ראשונה, ערב טוב. ערב טוב לכולם, זכות גדולה להיות פה איתכם.
אני רוצה להתחיל ממש בציטוט של 4 שורות מהשיר של יהודה עמיחי נס, שאני חושבת שהוא פריזמה בשבילי. יהודה עמיחי אומר, מרחוק כל דבר נראה נס, אבל מקרוב גם נס לא נראה כך. אפילו מי שעבר בים סוף בבקיעת הים, ראה רק את הגב המזיע של ההולך לפניו. ואני חושבת שזאת זה אחד האתגרים הגדולים שלנו, להסתכל על המציאות של חיינו ולנסות להבין אותה, והתנ"ך מייצר לנו בעיניי פרספקטיבה. ככה אני רואה אותו, הוא מעלה אותנו למעלה ואומר, שימו לב, גם אם אתם עכשיו בקריאת ים סוף, ומה שאתם רואים זה את הגב המזיע של זה שלפניכם, או את הדחיפה של זה שמאחוריכם, אתם נמצאים בתוך מציאות שהיא יותר גדולה מזה. אבל אני כן רוצה לומר שמבחינתי, בחזון הנביאים, אם יש פסוק שאני אותו חוזרת ומשננת לעצמי כאמירה גדולה, זה הפסוק במיכה שמדבר על, יגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי מסות משפט ועבד חסד ועצני הלכת עם אלוהיך, אני חושבת שזה חזון הנביאים שאני חושבת שמדינה יהודית צריכה ללכת לאורו. דרך אגב, זה גם מה שהוא הצו של אברהם אבינו, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, זה הצו שלנו. חזון הנביא מכוון אותנו לזה במציאות שהיא מאוד מאוד קשה ומורכבת, שיש בה הרבה חיצוניות והרבה שואו, ומיכה מזכיר לנו מה השליחות שלנו בעולם, וגם איזה התייחסות צריכה להיות לנו לאלוהים שלנו, שהיא התייחסות של צניעות, אנחנו לא מבינים אותו עד הסוף, אנחנו לא מתיימרים לדבר בשמו, אבל אנחנו כן, תפקידנו לתת צדקה ומשפט בעולם, מבחינתי זה מה שחשוב לי ומכוון את המחשבה שלי על מהו חזון הנביאים עבורי. טוב, א', תודה, ב', את צריכה טיפה לשפר עמדה, כי את נשמעת מקוטעת קצת, אז הרב יובל, שלך. הנבואה הזאת, נבואת הגאולה, פוגשת אותי בביוגרפיה בשלושה מקומות. א', אני קורא אותה, ואני מסתכל על מדינת ישראל ועל ארץ ישראל, ואני בוכה מהתרגשות. אחד לאחד. שיבת ציון, פריחת ארץ ישראל, הקמת ישות לאומית, למרות כל הביקורת שלנו על שאלות הצדק והמוסר החברתי, אני מצליח גם להסתכל על דברים מופלאים שהקמנו פה, עם כל הביקורת על אני מכיר בעיקר את נניח את המערכת הרפואית, הייתי חבר ועדת הסל, סל התרופות, והרפואה הציבורית, והכל, גם מושגי חסד, וגם, קודם כל, ממש בוכה מהתרגשות, כמובן, גם המקומות, מהמקומות המתחדשיים ועד המקומות שמחיים את בית אל ואת חברון ואת ירושלים כמובן וכדומה. הדבר השני הוא מאוד מעסיק אותי. אני מאמין שזכות קיומה של החברה הישראלית מותנה קודם כל בציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, ואנחנו מתרחקים משם. אנחנו מתרחקים, לא נביא אנוכי, לא בן נביא אנוכי, כמתבונן, כשותף, שאלות הצדק, המשפט, היושר, הגר, היתום והאלמנה, הם מפחידים, זאת אומרת, האמרה הנבואית הזאת מפחידה אותי, כי הנבואה אמרה שזאת הצדקת הקיום שלנו. ואם הם לא קיים, אם הקיום הזה לא קיים, אז אנחנו מאבדים את זכות קיומנו מול האלוהים, ואני חושש שאני חי בחרדה, קודם כל מצד עצמם, עוד לפני שמשהו לא טוב קורה לנו בתחום הזה, וכמובן גם בחרדה, שיש לי אמונה עמוקה, שיש דין ויש דיין, ואם אנחנו לא עומדים על הדברים האלה, אז אנחנו מאבדים את הצדקת זכות קיומנו. הנקודה השלישית היא שאני שייך לאלה שהנביאים מצד שלישי ממלאים אותם המון ספקות. בשל העובדה שהנביאים תמיד יצאו נגד תפיסה דתית קיימת. כשאנשים הלכו להקריב קורבנות, אז הם אמרו, למה לירוב זבחיכם? כשאנשים צמו, אז הם אמרו, לא זאת זה מבחרהו. כלומר, הם אתגרו את התפיסות הדתיות, והם אמרו לדוסים, כמוני, אתם לא בכיוון. האם יכול להיות שאני לא בכיוון? זה בהחלט חוויה, אני מתאר אותה כל פעם מחדש, כתבתי אותה גם בהקדמה לספרו של הרב יואל בן נון,
אחד הספרים שלו, ותיארתי את החוויה הזאת בתור חוויה אישית, זה המקום שבו הנבואות פוגשות אותי, בהתרגשות עצומה מהגאולה, בחשש עצום מזה שאנחנו מאבדים את זכות קיומנו, ובהרבה ספקות שמלוות כל הזמן את העולם הדתי שלי. תודה, רינו, אתה. ערב טוב לכולם, כיף להיות פה. בואו נראה אם אפשר להתמודד גם. אני לא נמצא, לא גדלתי ולא חונכתי בציונות הדתית. ואני חושב שבין היתר משום כך, תפיסת הגאולה שלי שונה לחלוטין מזו שכפי שאתה ציינת אותה, או כפי שאתם רואים בתפיסה של הנביא. הגאולה מנקודת מבטי אלה גאולות קטנות, אלה חיים של צדק, של שוויון. כל הנביאים הגדולים, אם אנחנו נעבור אחד אחד, עמוד אחרי עמוד, נבואה אחרי נבואה, זה רצף היום ונורא, גם של תוכחות וגם של אזהרות, ואתה כמעט שואל, יובל, לא היו גם דברים טובים לספר עליהם? מתוך הרצף, מתוך ההיקף, אני מבין, אנחנו מבינים, עד כמה החברה באותם ימים הלכה והתרסקה פנימה. וזה בעצם סיפור הסרט. וזה הפחד שלך, יובל. כי כאשר אתה לא נענה, לא שומע לגר וליתום ולאלמנה, כאשר אתה יורד מהפנטסטיות שבאותיות ושבשפה ושבמילים, ועובר אל היום-יום, ורואה את המעשים ואת התוכחות, מפרק אותם למעשה שעליו מדבר הנביא, על הגניבה הזו ועל העושק הזה והעוול הזה, צעד אחרי צעד, צעד אחרי צעד, בהיקף עצום, אתה מבין שהוא חי בחברה פצועה מאוד, שכולה מוגלתית. אני מזהה את הימים האלה כימים דומים. זה לא שאין דברים נפלאים במקום הזה. ואני יודע לראות אותם היטב. אבל בכל מה שקשור לקשרים, לקנוקנות שמחברות בין אדם לאדם, בין משפחה למשפחה, בין מקום למקום, אני מזהה אירועים מאוד מאוד דומים, לפעמים מדויקים, לפעמים, אמר לי פרופסור ספראי ברגע מסוים, הדמיון שהוא חוקר בית שני, הדמיון מעורר צמרמורת. מהי הצמרמורת? אנחנו מזהים אותם אירועים. למה אנחנו מזהים אותם אירועים? כי קנאים היו אז והיו עכשיו, ועוול היה אז ועכשיו, והדברים הבסיסיים הם אותם דברים, הם הקשר, הם מבנה חברה, איך בונים חברה, איך מחזיקים עם, האם אנחנו יכולים להחזיק אותו, זה הקושי. כך שהחזון... רינו, כן. רגע. אנחנו נראה עכשיו קטע, כחלק מפס הכל שאתה עכשיו... אין לי רק לסגור את מראה הגאולה הקטן שלי, הוא בשקט שקורה בתחומים האלה. הוא באמת בסוג של משפט נקי איזשהו חיבור בין 12 השבטים, פחות ג'יהד, יותר חיבור. עכשיו מה שאתה רוצה. לא, אנחנו נגיע לזה, נגיע לזה עוד בהמשך, אינו, אבל אני רוצה גם לרב יובל, גם למירי, אנחנו נראה עכשיו קטע קטן מאוד מהסרט של רינו, ואני בעצם רוצה שאתם מיד אחרי הטריילר תיכנסו לתוכו, תיכנסו לדיאלוג. אני רוצה להגיד שזה מאוד מטריד.
זה כמעט, אפשר להגיד גם מפחיד, התיאור של חרינו. ולפני, בקטע הקודם הרב יובל דיבר על החשש, האם אנחנו עושים את הדבר הנכון. כן. ואני רוצה להגיד שיהודים לאורך שנים חיים עם החשש הזה. כשירמיהו בא ומנבא בבית המקדש ואומר לאנשים, תגידו, הגנוב, רצוח ונוב, משווה לשקר, ובאתם ואמרתם לפני בבית הזה ואמרתם, ניצלנו. כלומר, בית המקדש יציל אותנו, ישמור עלינו, הוא מנסה לשכנע אותם שבית המקדש לא ישמור עליהם. אבל הם לא יכולים להקשיב לו, כי פחות מ-100 שנה לפני כן, נביא הגדול מכולם אולי, ישעיהו בא ואמר, וגנותי על העיר הזאת למעני ולמען דוד דודי. אז השאלה שאנחנו לפעמים שואלים את עצמנו, באיזה תקופה אנחנו? אנחנו בישעיהו שהתפקיד שלנו זה להאחז? או שאנחנו ירמיהו שהתפקיד שלנו זה להרפות? וכשאתה, הסרט שלך מעלה כמובן את התמונות מגוש קטיף, אני לימדתי את הפרטים האלה של ירמיהו, תלמידות מפונות מגוש קטיף, והם אמרו לי, מירי, אנחנו לא, אם ירמיהו היה הנביא שלנו, לא היינו יכולות להקשיב לו. כלומר, זה פנטסטי. השאלה הנוקבת הזאת, מי אנחנו? האם אנחנו צריכים להתנהג כמו שישעיהו אומר לנו להתנהג, או כמו שירמיהו אומר לנו להתנהג? אז אני חייב... זה אומר שזה תמיד נשאר בידינו. אני חייב להיכנס רגע בעניין ירמיהו, כי אם הייתי מכיר את סיפור ירמיהו כפי שאני יודע אותו היום, אז היה עוד פרק בסרט שהיה מתאר בדיוק איך הלכה לאיבוד יהודה, וסוף הריבונות הראשונה נקרא לזה, אבל אני התייחסתי לחופש, לריבונות מדינית, וירמיהו ליווה את כל הדרך, עד הקריסה, תוך כדי המרידות האינסופיות והמאבקים מכאן ועד להודעה חדשה. אבל למה רציתי להיכנס למה שאת אמרת? לפני כמה זמן צלצל אליי הרב בן אילם, ואמר לי, אל תשאל, יש לי אירוע בירושלים אצל הנשיא, משפט, ואת מי הוא הולך לשפוט לא פחות ולא יותר? את הנביא ירמיהו, וסיפר לי שיש לו שופטת, וסיפר שיש תובע, ובא וביקש ממני להיות הסנגור. עכשיו אני אומר לך ולכם, התגובה הראשונה האמיתית והכנה שלי הייתה, תגיד, אתה השתגעת על כל הראש? אתם הולכים לשפוט את ירמיהו? מאיפה אתם באים לזה בכלל? הייתי רציני לגמרי בהתייחסות הזו. ולקח לי זמן לקבל את הזווית הזו שאת מדברת עליה, וכשאני נתקלתי בהתלהבות של עורך הדין יפרח כתובע, אני הסתכלתי עליו בתדהמה לא קטנה, כי ירמיהו הוא נביא אמת. אי אפשר לחלוק עליו. לא מגוש קטיף, ולא מרמת גן, ולא מיפו. או. וכשאנחנו מתחילים לסובב ולהגיד בדיוק את מה שאת אמרת עכשיו, עם מי אני הולך? עם ישעיהו או עם ירמיהו? עם הכיוון הזה או עם הכיוון הזה, אז אני איבדתי את הכיוון. כי כל אחד היה בדרך שלו, צמוד לרגע שלו, כפי שאנחנו צמודים לרגעים שלנו, לפחדים ולסכנות שאנחנו נמצאים בהם. ההורים שלי לא עמדו מול הסכנות האלה כאן בארץ, הם היו בסכנות אחרות. אני חושב שהדור שלנו, ובעניין הזה אני מאוד רואה עין בעין את החשש של יובל, אנחנו נכנסים למצב שבו המכנה המשותף, שהוא צדק, שהוא שוויון, שהוא הבנה של מהו יהודי, בלי לדבר אותו בתרי"ג מצוות, העניין הזה מתפרק. וכשהעניין הזה מתפרק, אנחנו מתחילים ללכת מכות, ומה שנורא דומה למה שהיה בבית שני, זה העובדה שכל קבוצה יצאה לג'יהד על הדעה שלה.
זה לא משנה כרגע אם זה הפרושי, הצדוקי, האישי, לא משנה החילוני, הדתי, כל אחד יצא לג'יהד כזה ראה ואין מצב אחר. זה בדיוק כרגע שאנחנו נמצאים בו היום. למה זה קורה? הרב יובל. כן. הרב יובל, הרב יובל, אני מכיר את רינו המון שנים. אתה וגם אותך, האמת שגם אותך. זה... אני, בהיכרות הזאת, אני מבקש שתיכנס לתוך השיחה. אני רוצה לשמוע איך אתה חווה, כי באמת זאת שאלה, אפשר לדבר על צדקה ומשפט כל היום, ואנחנו אלופי העולם בזה. אבל בסוף יש גם תנועה שמסתכלת על המציאות, מסתכלת על המציאות של שיבת ציון, של קיבוץ הגלויות, של הפרחת השממה, של יישובי ארץ על כל כביש 60 מצפון לדרום, ואתה אומר, הנה הגאולה, הנה הגאולה. ואז יבואו אנשים ויגידו, אין נסיגה מהגאולה. זה הולך קדימה. יהיו, הרב יובל, אני אשמח שאתה תשתף בפס הכל שאתה שמעת אלפי פעמים בחיים שלך. שהגאולה מתקיימת ויש כל מיני גבשושיות בדרך, יש כל מיני מעקשים, אבל הגאולה לא תיעצר, אנחנו הולכים לגאולה השלמה, ובא רינו ואומר, חבר'ה, זה היה פעם, זה היה פעמיים, זה יכול להיות גם פעם שלישית. הרב יובל, בבקשה. אני מזדהה מאוד עם מה שרינו אומר, אבל בתור אפשרות. כבוגר מלחמת לבנון הראשונה, אני זוכר שאחד הלקחים שלי, הייתי מ"פ בקרב סולטן יעקב, היה שפשוט הגענו למלחמה עם לקחי מלחמת יום הכיפורים. ואנחנו ניסינו ללחם את המלחמה הבאה עם מסקנות המלחמה הקודמת. ובמלחמת לבנון השנייה באו עם לקחי מלחמת לבנון הראשונה, ובכל הפעמים אלה נפלנו עוד פעם ועוד פעם. אני לא בטוח שיכול... אתה לא בטוח שאנחנו יכולים לסרטט כתוצאה מכך שזה קרה בעבר, מה יקרה בעתיד. זה אני מאוד רחוק. ממה אני כן קרוב, אני חושב שהסרט הזה של רינו הוא חשוב כאפשרות. ובאמת המשפטים האלה, כל מי שאומר בכלל דברים על העתיד, וטוען טענות שהוא יודע שחורבן שלישי לא יהיה, או להפך, הוא יודע להגיד שאנחנו יודעים להחזיק מעמד רק 75 שנים ולא יותר, אין בעיה, אלא זה, שוב, תסלחו לי שאני חוזר לדוגמה מהצבא, אני קורא לזה שיטת המחת שלי, שתמיד היה אומר, בקיץ תהיה מלחמה. מה הוא מפסיד מזה? אם תהיה מלחמה, יגיד, אמרתי לכם, אם לא תהיה מלחמה, אז אף אחד לא יבוא אליו בטענות שלא הייתה מלחמה. לכן, כל השערות לגבי העתיד, בעיניי הן לא נבואות, הן חסרות משמעות. מה כן חשוב? חשוב שלא נהיה נעולים באיזושהי אפשרות ודאית שאנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, וחשוב שאנחנו נחיה בחיים שבהם אנחנו מבינים את גודל האחריות המוטלת עלינו, לעשות את הבחירות הנכונות. וחשוב שנדע, וזה אני חושב שהנבואה מלמדת את זה, שכתוצאה מהחלטות טובות או רעות, לא רק, לפעמים דברים גם יותר כאוטיים, מתרחשים דברים טובים או רעים. ולכן, הסרט, אם אני אתמצת, אני אומר ביחס לפיילר הזה של רינו, אני אומר שהוא חשוב מאוד כדי לנפץ את עמדת הוודאות של שני הצדדים. של אלה שסוברים, מה, זה לא יקרה, זה היה פעם, אבל אנחנו במסלול בטוח לגאולה, ושזה גם ינפץ את רינו, שגם רינו לא יחשוב, שמה שהוא מראה בסרט זה מה שיקרה. אף אחד לא היה לו, כי הוא המחת, רגע. אוקיי. אני יודע, הוא המחת, כן? הוא המחת, כי אף אחד לא היה אליו בטענות אם זה לא יקרה, נכון? אז לכן, אלה שני הכיוונים, האופק פתוח, וזה הדבר אולי החשוב יותר. הדבר השני, ואני רוצה להתייחס להערה שאמרת, הרב בני, ושאנחנו צריכים גם לזכור אותה, אבל אולי לערב אחר, הנביאים אומנם, עסקו בצד הזה, אבל צדק חברתי וחסד ומשפט, אנחנו מדברים על זה כי אנחנו מרגישים שזה חסר, אבל הנביאים גם נלחמו בעבודה זרה. אסור לנו לשכוח את הנקודה הזאת, כלומר, הייתה להם עמדה דתית עמוקה. הנביאים הם לא עם דורש צדק חברתי בלבד.
הייתה להם עמדה דתית, הם נלחמו בעבודה זרה, הנביאים זה גם אליהו בשחיטת נביאי הבעל, והנביאים הם גם יחזקאל, שמדבר בצורה אינטנסיבית מאוד על עבודת התמוז במקדש, ושאלה מה המאבק הבלתי מתפשר בעבודה זרה במישור הדתי, הוא גם חלק בלתי נפרד מהעיסוק בנבואה, ולא רק בשאלות מבנה החברה. אני רוצה ברשותכם לומר עוד משהו. נבואה היא מונחת במקומה בספר, ואחת השאלות המרכזיות זה איך אנחנו קוראים אותה, ובאיזה לב קשוב אנחנו מגיעים אליה. משום שאפשר לקרוא נבואה בדרך זו או אחרת, הוכחה לכל מה שאנחנו רוצים להוכיח, או חיזוק לכל מה שאנחנו רוצים לקבל. ותמיד התחושה הזאת של משהו התמים הזה שאומר, אם היה לנו נביאים היום, היינו אחרים, היינו יותר טובים. ובאה תקופת הנבואה והיא מראה לנו שלא כן היא. אנשים מחפשים את רחשי ליבם והם תולים אותם בנביאים, הנביאים משקפים משהו עמוק בתוכנו. משקפים משהו עמוק בדרכים שאנשים מבינים בהם את המציאות. ואני חושבת שזה נכון לגבי כל דבר. ואם אנחנו נחזור רגע לירמיהו, אז כשירמיהו ממש הם מבטיחים לו בסוף הספר, בנקיטת חפץ, שמשהו יגיד להם הנבואה, הם יודעים שהוא נביא אמת, משהו ינבא להם הם יקבלו, וכשהוא מנבא להם שירדו למצרים, והם מנבא להם להישאר בארץ ולא לרדת למצרים, הם לוקחים אותו ופשוט זורקים אותו. כלומר, הוא מכריחים אותו יותר נכון להמשיך לבוא איתם. הנבואה היא לא הדבר שיכול לתקן אותנו אם אנחנו לא רוצים להיות מתוקנים מבפנים. היא יכולה לעזור לנו מאוד להיות מתוקנים אם אנחנו נדע לקרוא אותה. אבל זה לא תלוי בה, זה תלוי בנו. זה תורה שמונחת והתפקיד שלנו היא לקחת אותה ולהפוך אותה לממשות, כי שם בשביל לספר את הסיפור, אבל אנחנו הקוראים והמגשימים שלו. אני מסכים לגמרי מה שאמרת, מירי, בכל מה שכתוב. אני רק רוצה ברשותכם הערה לדברים של יובל לסרט. אין בו בשום רגע איזשהו ניסיון להגיד שכך יקרה לנו. אין בו שמינית שבשמינית של איזושהי אופציה של נבואה. להפך, אני רב עם ההגדרה הזו מבוקר עד ערב. אני אומר, זו הערכה של מי שמסתכל על החברה שלנו ב-50 השנים האחרונות, מכיר אותה לא רע, גם את הכיפות הסרוגות, גם קהלים אחרים, ועושה את האחד ועוד אחד שלו. אני רק אומר שאם אנחנו נמשיך ונתנהל כפי שאנחנו מתנהלים היום, מאז רצח רבין ועד עכשיו, כי אז יש לנו היסטוריה, יש לנו שני מקרים שאנחנו יכולים ללמוד מהם לאן הדברים הולכים, באשר למריבה בין הגושים ובאשר לקנאות שהיא פורצת גדר. אין שום אמירה משום סוג שלשם אנחנו הולכים, בשום פנים באופן, אבל כן, יש עזרה גדולה. אז עכשיו אני עושה הפסקה רגע, נקרא לזה רגע הפסקת פרסומות, כי החלק הבא אני רוצה לגעת עוד יותר בתרגומי חזונות הגאולה. אני רוצה להגיע אל הנושא של יחזקאל, כי אנחנו נתונים בתוך סיום יחזקאל עכשיו, עם הסיפור של חזון העצמות היבשות, ועם הסיפור של עץ אפרים ועץ יהודה, וגם עם גוג ומגוג, ובסוף עם המקדש, לדבר על הניסיון לתרגם את הנבואות האלה אל הפרקטיקה הפוליטית. אבל זה יהיה אחרי הפרסומות, אז שלושתכם רק להולד רגע, כי אנחנו חוזרים לרגע אל הקמפיין של גיוס המשאבים ל-929. לשלוש דקות, אנחנו רוצים למי שעוד לא ראה, בעזרת רינו והרב יובל גם, עשינו סרטון קטן, סרטון קטן שפונה לכם להזמין אתכם להיות שותפים. מי שכבר ראה את הסרטון, זאת ההזדמנות שלו להיכנס בצ'אט אל הלינק או להיות שגריר או לתרום תוך כדי,
זה נורא נורא פשוט. יש לכם עכשיו בצ'אט, בתל מכניסה את הקישור לתרומה. ואם אתם עשיתם גם את זה וגם את זה, אז תזמינו את החברים שלכם. 3 דקות, סרטון. בבקשה, בתל. התחלנו. אתה מצלם? 929. האוצר הזה הוא של כולנו. כאן אני לומד. מצע רוחני, תרבותי. מגרש המשחקים המשותף של כולנו. זו השבת אבדה. זה להוריד את הזל מהחזל. זה לקחת מילים עתיקות ופתאום הן הכי רלוונטיות שיש. מזכרת של עם ישראל לנצח. בול, בול בפוני. חלק מהתרוממות החברה הישראלית. להשיב את התנ"ך כטקסט קנוני לכולם. כאן אנחנו מדברים תורה. זה סוג של מסורת חדשה. זה נכון, אבל זה הרבה יותר מזה. 929 יצא לדרך לפני יותר מ5 שנים, מתוך כוונה לחתור חתירה עמוקה אל לב החברה הישראלית, כשספר הספרים בידיים שלנו. 2 רגליים למיזם, רגל אחת זאת השיטה. פרק ביום, פרק ביום, 929 פרקים, 3.5 שנים מכריכה לכריכה. אבל השפה, השפה היא משתפת. השפה אומרת, אתם כולם מוזמנים, אין מישהו בחוץ. כל אחד מוצא את המקום שלו בתוך ספר הספרים, מנהל דיאלוג עם הפרק היומי, אומר את מה שהוא מרגיש, שומע את מה שהוא רוצה, וביחד יוצרים את הפסיפס הגדול, החברה הישראלית נפגשת עם עצמה. ל-929 נכנסו עד היום למעלה ממיליון איש. יש לנו עמוד פייסבוק עם 10,000 עוקבים, ערוצי יוטיוב, סאונד קלאוד, אלפי סרטונים, קובצי קול, וגולת הכותרת, אתר תוכן ואפליקציה עם 25,000 אייטמים, שנכתבו על ידי יותר מ-1,000 כותבים מהטובים בארץ. כל גווני הקשת, בראשם כבוד הנשיא רובי ריבלין, שמארח את המיזם בביתו כבר למעלה מ5 שנים, כל 6 שבועות. הזכות לפתוח את המחזור הראשון של 929. נוסף על כל אלה, יש לנו למעלה מ-200 קבוצות לימוד ברחבי הארץ. ערכנו מאות אירועים, מפגשים, כנסים, פיתוחים טכנולוגיים, כלים למורים, לתלמידים, ומה לא? דווקא בתקופה המורכבת של ימי הקורונה, גילינו עד כמה משמעותי מקומו של 929 בתרבות ובחברה. נחשפנו לקהל מכל קצוות החברה, בארץ, בחול. כולם היו צמאים לתוכן שמחבר, תוכן אנושי שמחזק את הרוח ומעודד את הנשמה. וזה הרגע שאני פונה עליכם, עכשיו אתם. כדי שהמיזם הנפלא הזה ימשיך, אנו זקוקים לתמיכה שלכם. מבקשים אתכם, כל אחד מהמקום שלו, בואו תיקחו חלק במסע המופלא הזה. אנחנו יוצאים לקמפיין המונים, תתרמו. תתרמו, תהיו נוכחים ותשתפו את החברים. תודה. מי שירצה עוד לשמוע מהצוות שלנו, ממני ומהצוות, עוד שאלות, פרטים, איך תורמים, איך הופכים להיות שגרירים, בסוף השעה, כשאנחנו ניפרד מרב יובל, ממירי, מרינו, אנחנו נשאר פה לעוד דקות, אם אתם רוצים. בינתיים יש לכם בצ'אט את הפרטים שאפשר להיכנס ולהירשם. תהיו נחמדים, זה הכל. מה ביקשתי? שתהיו נחמדים. על מה אנחנו מדברים הערב חוץ מאשר להיות נחמדים? זהו, הפסקתי להיות נחמד. עכשיו חזרנו אליכם. ואני רוצה להיות קצת יותר קשה עכשיו. היינו מאוד רכים ומאוד סבירים בחלק הראשון, ואני רוצה בחלק השני ללכת איתכם אל חזון הגאולה של יחזקאל, שמסרטט אותה במבט שכזה. הרב יובל, כשאני מלמד את זה עכשיו בכל החוגים, אנחנו שבוע שעבר היינו שם, כל החוגים, בכל החוגים בארץ, וזה מדהים, החוגים שלנו מאוד מגוונים, יש לנו חוגים ביישובים דתיים, ובקיבוצים, ובמושבים, צפון, דרום, בכל מקום השפה הזאת היא מדהימה לראות את המפגש של הנבואה עם החיים עצמם, החיים הישראלים. זה מתחיל קודם כל בחזון העצמות היבשות, ואז אתה מסתכל על, למשל, יש באתר שלנו סרטון של הדוד שלי, הרב ישראל מאיר לאו, שמספר סיפור משנת 45 בשחרור שלהם. הם היו באיזה כפר בצרפת, והם מספרים על עצמם, אנחנו העצמות היבשות. אתה עומד מול זה, קודם כל אתה, הדוד שלי אלוף העולם, אתה לא יכול שלא לבכות. אז אתה מסתכל ואומר, זה אמיתי, זה אמיתי. אנחנו דור שרואה בעיניים את חזון העצמות היבשות.
רואים איך זה, איך זה קורה, ועליתי אתכם אל אדמת ישראל. אנחנו ראינו את זה, רואים את זה. הילדים שלנו עוד רואים, הנכדים שלנו כבר ישמעו על זה, הם לא ראו את זה. אנחנו חיים את זה. ואז מגיע הסיפור הבא, הסיפור הבא שמדבר על הרכבה של עץ יוסף ועץ יהודה, ומי שגדל בתוך הציונות הדתית, אז יש לו באוזניים את ההספד שהרב קוק הספיד את הרצל, שלוקח את הרעיון הזה של המספד בירושלים, איך יוצרים הרכבה בין האילנות, איזה רומנטיקה, איזה אוטופיה, איזה יופי. הרצל, אתה משיח בן יוסף, צריך רוח מעל החומר, צריך על הציונות המדינית להוסיף ציונות רוחנית, ואז אתה ממשיך הלאה, ואתה מגיע לגוג ומגוג. עכשיו, אני אומר בכנות, אני מספר לכם את זה לפה לכולם, אני מספר לכם את זה פתוח. כשהתכוננו לערב הזה, התייעצתי עם הצוות שלי, צוות, צריך להגיד, אין דברים כאלה. התייעצתי כי יש לי סרטון של רב שהוא נורא נורא פופולרי במחוזות של המחזירים בתשובה, הפופולריים, ההמוניים האלה. יש לו עשרות אלפי עוקבים בכל מיני רשתות, ויש, אתם פשוט תעשו תרגיל, תכתבו ביוטיוב, גוג ומגוג, ותראו את הסרטון הזה, זה עולה ראשון. 3 דקות הוא מתאר איך המלחמות של האסלאם נגד הנצרות מגיעים לארץ ישראל, ואיך אנחנו הופכים להיות המפץ ההיסטורי הגדול שהקדוש ברוך הוא יתגלה והכל יתמוטט, הנפילת התאומים, הכל מתרחש גוג ומגוג. ואז הוא מגיע לחומת מגן ולצוק איתן, והנה גוג ומגוג, הנה גוג ומגוג. זה רק תלוי אם נחזור בתשובה, הכל יהיה, הכל. זהו, בסוף זה מסתכם בלהניח תפילים. ואתה מסתכל על הדבר הזה ואתה אומר, מה אתה מספר לי? איזה יהדות אתה מוכר? מהי היהדות הזאת של גוג ומגוג? היהדות האפוקליפטית, יהדות שאומרת, יהיה זה מפץ, אתם תתנהגו איך שתתנהגו, אבל בסוף יהיה מפץ. יהיה איזה משהו קטסטרופלי, וכל האומות, הכל התמוטט, והיה השם למלך על כל הארץ, ואנחנו נהיה העם הנבחר, וכל העולם אפיים לרגלנו. אני עוד לא מדבר על המקדש, זה יהיה האייטם הבא. כרגע אני עוד בלי מקדש. אני פונה אליכם עכשיו, גוג ומגוג זאת אופציה, או שזה סרטוט החיים שהנביאים מכתיבים לנו? הרב יובל. אף אחד לא חשב, באמת, כתבו אין ספור דברים על הגאולה ועל הישועה, אף אחד לא ראה מול העיניים את הרצל. זאת אומרת, כל מה שנאמר, אני חוזר על משפטים שאמרתי מקודם, כל מה שנאמר על העתיד ועל מה שקורה ועל מה שיהיה וכדומה בעיניי, הניסיון לממש את זה הוא מפוקפק. רבני, אני חושב שאתה טיפה צעיר מזה, אבל אלה ש... למדו בירושלים, בגיל שלי, עם פרוץ מלחמת יום הכיפורים, היו שם את כל הסימנים, שזה מוצאי שביעית, זה הייתה מוצאי שנת שמיטה, מלחמה שפורצת ביום כיפור, תקיעת שופר, גוג ומגוג, כל הסימנים שזה גאולה וישועה, ואנחנו יודעים בדיוק את הסוף שלהם. אני לא יודע, אין לי מושג האם אנחנו עומדים בפני, אני חוזר על דברים שאמרתי מקודם, חוסר ודאות הוא מוחלט, וכל ניסיון להגיד אחד-אחד על הנבואה, הוא כל כך מטופש, כי אני, תגיד איזה סנריו שאתה רוצה, ואני אמצא לך אחד-אחד על הנבואה, זה ממש אין שום בעיה. לכן אני מעדיף, לא, בכלל, אני נרתע מזה, ושוב, כל נביאי השקר לאורך השנים, וכל משיחי השקר, וכל אלה שאמרו שזה עכשיו, אנחנו קצת מבוגרים מספיק, שזה היסטורי ולאומית, להפסיק עם השטויות האלה, אני מסכים שזה משכנע אנשים לחזור בתשובה, אבל מה אני יכול לעשות? אני מעדיף שלא להשתמש בטיעוני שווא, וגם בטיעונים שבסופו של דבר יגלו את החלל שלהם, ולאחר מכן יביאו להתמוטטות, מאשר, אני מעדיף את הדרך הארוכה שהיא קצרה. אבל, אני חוזר שוב לתפקיד החשוב של הטריילר שראינו מקודם. יכול להיות. זאת אומרת, באמת, זה יכול להיות. אני גם חי במדינת ישראל, אם הצגתי מקודם באמת את ההתרגשות העצומה שיש לי, דקה אחרי זה, באותה דקה בפועל, אני נזכר בכמות הקנים והטילים והפצצות שמכוונות אלינו כרגע מבחוץ,
ועל כמות הקרעים והשסעים והפנימיים שיכולים להתפרד אצלנו מבפנים. ומי שחושב, מי שחי, ואני אמרתי בשלבי בא למות לעולם, כן? כלומר שסיפור הזה נגמר, ואנחנו, בסדר, 2 מטר ימינה, 2 מטר שמאלה, קורונה, אינטיפאדה, עוד איזשהו מבצע בעזה, שזה סדר הגודל של החיים שמזומן לנו עכשיו לאלף השנים הקרובות, הנבואה משם מטלטלת אותי. ומשם אומרת לי, תדע לך, יכול להיות תהליכים שהם חורגים בהרבה משני מטר ימינה, 2 מטר שמאלה. אני לא שומע את רב יובל. כן, גם אני לא. גם אנחנו לא. רב יובל, אתה נקטעת? תקוע וזה אצלו, אין לנו איך... באמצע חזון הגאולה, רב יובל, אני מרשה לעצמי לעבור למירי, ואני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד נקודתית, מירי. את יושבת ראש המזכירות הפדגוגית משרד החינוך. אגב, נדמה לי שראיתי פה את המפקחת של מקצוע המקרא, את ענת, שסוחבת על הגב, את כל נושא הוראת המקרא במערכת החינוך הממלכתית, ושותפה איתנו ב-929 לאורך כל הדרך, אז נורא נורא שמח שענת פה. אבל מירי, אני רוצה לשאול אותך שאלה נורא נורא קונקרטית. מי שלא יודע, יושבת ראש המזכירות הפדגוגית, זאת בעצם מי שמופקדת על מה לומדים ילדי ישראל. בעצם אחראית על הלימודים עצמם, ועל הפדגוגיה, על כל הנושא של החינוך, בעצם על החינוך. ומספרים שכששולמית אלוני הייתה שרת חינוך, אז היא הייתה, היא מאוד השתדלה שלא ילמדו את ספר יהושע, כי היא לא אוהבת את ספר יהושע. ואני שואל אותך, מירי, את הסיפורים של האפוקליפטות, את הסיפורים של השמדת עולם ותקומת ישראל, זה פרקים שאת רוצה ללמוד, או שאת היית מעדיפה שתלמידי ישראל לא ילמדו אותם? טוב, יש מקום לשאלה ביחס לזמן שיש לנו ללמוד ומה הכי נכון לנו ללמוד בזמן הזה. אבל אני רוצה כן להגיד על סיפור גוג ומגוג במובן הזה שאנשים נמשכים לאפוקליפסות. זאת אומרת, הם מתעניינים בהם, זה מושך אותנו בכבלי, על הלגעת באש, ומגיל אפס המשיכה הזאת היא ענקית. ולכן אני לא בטוחה שדווקא גוג ומגוג, אבל יש מספיק פרקים אחרים שמנסים לגעת באחרית. ואני חושבת שהם מושכים גם בני נוער, וזה חשוב לנסות להסתכל עלינו ולנסות לגעת באחרית. אני רוצה להגיד למשל, הפרשת השבוע שעסקה באלדד ומידד, תיארה אותם שני אנשים שמתנבאים במחנה, וחזל שואלים על מה הם מתנבאים, ומשום מה אחת התשובות היא, מתנבאים על מפלתו של גוג. עכשיו, חבר'ה, אנחנו במדבר, עוד לא, אנחנו בשנה השנייה, אנחנו עוד בכלל לא הגענו אפילו לחדר מרגלים, והם כבר מתנבלים על מפלתו של גוג, זאת אומרת, התחושה הזאת שאנשים כל הזמן שואלים, ומה יהיה בסוף? נו, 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 ומדפדפים לפרק האחרון, ורוצים לדעת מה יהיה בסוף, והאם הסוף הזה יהיה טוב, כי הם לא מתנבלים על גוג, הם מתנבלים על מפלתו של גוג. כלומר, הרצון הזה להתמודד עם הרוע ולהגיד, אבל שיהיה בסוף משהו, הוא ממש קמאי. ולכן צריך לעשות, אני חושבת שמאוד חשוב להתעסק עם זה. אבל אני מעדיפה להתעסק עם ישעיהו ב', שאומר לך שיש לך שתי אופציות בחיים. יש דרך להגיע לאחרית הימים מזה שנכון יער בית השם בראש הרים, אני לא מתעסק עם מקדש, לא יגנוב לך את האייטם הבא, הרב בני, אבל כשכל עם ישראל יוצר מרכז של צדק, כולם באים לשם, ככה זה יכול להיות, או שזה יום השם הגדול והנורא. שזה יום השם שכולם מתחבאים ממנו ומפחדים ממנו, והמגדלים נופלים, וגם על המגדלים הנופלים הרי כבר יש לנו מספיק אסוציאציות בתור בני הדור שלנו, ובסוף חידלו לכם מן האדם, כי במה נחשב. יש לנו שתי אופציות להגיע לסוף. יש לנו את האפוקליפסה המפחידה שנתחבא ממנה, ויש לנו את היכולת להיות טובים ולהתרומם, או להתחבא מתחת לאדמה או להתרומם. והנביא אומר לנו, תבחרו. עכשיו, זה שאנחנו בוחרים באפוקליפסה, זה בגלל שלפעמים אנחנו נמשכים אליה, אבל באמת, גם מלאכי, בסוף, הפרק האחרון שחותם את הנבואה בתנ"ך, הוא גם מדבר, הוא אומר,
או שיהיה וישיב לב אבות על בנים, או פן אבו ויקט את הארץ חרם. חבר'ה, הטוב והרע מונחים לפניכם, יגיע הסוף, בסוף יהיה, לא יודעים מה. שאלה שלכם זה איך אתם תנהלו את הסוף שלכם, ומפלתו של גוג שמעניינת אותנו זה נחמד, אבל יותר חשוב בעיניי לעסוק באיך בוחרים להגיע לסוף הזה מטוב ומרע. רינו, אני ישר מגלגל איתך את הכדור הלאה מגוג ומגוג, הפרקים הבאים זה מיליון פרקים סתם, 8 פרקים שיחזקאל מסרטט לנו את המקדש העתידי. עכשיו האמת היא שאף פעם לא הצליחו ללכת, לקחת את תוכניות הבנייה האלה אחד לאחד, לא ניכנס עכשיו לסיפור הזה, אבל כן, השאיפה הזאת לא לעצור בדרך, לא לעצור את הגאולה. הנה שיבת ציון, הנה היישובים, הנה הקיבוצים, הנה הצבא, הנה ששת הימים, הלאה, לדחוף את הגאולה, כי אנחנו רוצים לראות את המימוש של הנה המקדש. וכאן אתה גם יכול לראות, וכאן אתה גם יכול לראות עד כמה הוא היה כותב מדהים. כי המוטיבים הספרותיים אצל יחזקאל הם שתופסים אותנו. את צודקת שאת אומרת, לא רק הצעיר, בכלל האדם הולך אל סיכוי הקטסטרופה, הוא רוצה לגעת, הוא יפחד מזה נורא, אבל ספרותית הוא רוצה להיות שם, ככל שהוא יוכל. שמעתי היום, במהלך השבוע, עסקתי קצת במגילות הגנוזות ברדיו, ובין היתר הסתבר, כי היו כמה זוכים בעניין הזה, ובין היתר הסתבר שמצאו כמה מגילות של יחזקאל, שבהן יש שינוי, גם שמתייחסים לתחיית המתים ולא רק לחזון העצמות, כלומר כבר באותם ימים עשו שיפור קל, שדרגו מעט, שומעים אותי? כן? שדרגו את הסיפור, וגם ישנו תיאור גדול מאוד, לא רק של המקדש בשמיים, אלא של מלכות השמיים בכלל, התנהלות מלאה. כלומר, שהיו כותבים אחרי יחזקאל, שהמשיכו את הקו הספרותי בצורה כזו, בצורה כזו, בצורה כזו. אני פחות נכנס לגוג ומגוג במובן הספרותי שלו, הקטסטרופות, הבליסטראות, זה הכל עושה לי רושם יותר של סרט, יום שיהיה יום נפלא, והחיים שלנו מורכבים מסיפורים קטנים, יהיה כאן טיפה שקט, יהיה כאן גן עדן, לפי דעתי זה החזון הכי יפה שאפשר להעלות על הדעת, ואז באמת גם, באמת להתרגש, כפי שיובל אמר בהתחלה, מההתרחשות שקורית, משיבת ציון, מהבנייה, מהעובדה שהחזון הזה בסוף בסוף מחזיק מעמד לאורך זמן, תנו לנו רגע להתרגש מההתרחשות הזו, ולא להילחם כל הזמן על הקיום. אז אני, א', תודה, אני רוצה לשאול את הרב יובל, אני מקווה שהאלם ישתחרר לו עכשיו, לפני הרבה שנים, אחרי ששת הימים, התנועה של נאמני הר הבית היו אנשים עם תודעה לאומית מאוד מאוד עמוקה, כמו גרשון סלומון. זה לא בא ממניעים דתיים, זה בא ממניעים נורא נורא לאומיים. ישראל אלדד, אנשים עם תודעה של גאווה לאומית, עם תודעה של זקיפות קומה ישראלית, זה לא עניין אותם בכלל אם ההלכה מתירה או ההלכה אוסרת, זאת לא הייתה השפה שלהם בכלל. השפה הייתה, הלאום צריך לעלות להר, הדגל צריך להיות בראש ההר. ואז עברו שנים, ובתוך הציונות הדתית נוצרה תנועה של שיבה אל ההר. והתנועה הזאת התחילה טיפין טיפין. אני עוד זוכר באוזניי, שמעתי את הרב עובדיה יוסף, שהוא אומר על הרבנים שאומרים לעלות להר הבית, אומר, מה הם רפורמים? מה הם רפורמים? הוא אומר לרבנים, כי הרפורמים הרי זה התחתית של החבית, אז סתם,
אנחנו צריכים להגיד ש-929 אומרים לנו גם שאנחנו רפורמים, וזו גאווה גדולה, כי אנחנו גם רפורמים. אנחנו גם קונסרבטיבים, גם חילונים, גם אורתודוקסים, אנחנו גם... אבל הרב יובל, הרב יובל, אתה עולה להר הבית? כן. ואני, בהיכרותי, אני יכול לשער שהעלייה היא דתית ולא רק לאומית, או לא לאומית? לא, אני, העניין הלאומי, האמת היא, אפילו לבושתי, לא מעסיק אותי. לא מעסיק אותי, אבל זה באמת כבר לוקח אותנו למקום אחר בדיון הזה. קצת קשור להערה שאמרתי מקודם, שנכון, וזה מה שמיוחד ב-929, שכל אחד מוצא את האות שלו ואת הקשר שלו למה שנאמר במקרא, אבל כשאתה מסתכל על המקרא כהוליסטי, בטח בתקופת הנבואה, המקדש מאוד נוכח שם. היהדות שמצטיירת היא לא יהדות בית מדרשית. בעזרת השם, תגיעו לספרי עזרא ונחמיה, שם תפגשו את ה... את המעבר מהמקדש לבית המדרש שעושה עזרה בנחמיה פרק ח', אבל היהדות התנכית, הנבואית, שעכשיו אמרת שסיימתם את הנבואים הגדולים, היא יהדות מקדשית. ולשאלת לראות את פני השם, לשאלת עלייה למקום הקדוש, אני מדבר כרגע רק מההיבט הדתי, יש בה משקל עצום. לפחות קודם כל עובדתית מבחינה כמות מילים, כן, כלומר מבחינת הנוכחות, אבל מעבר לזה, אני רוצה להדגיש רק שכדי להסיר ספק, חלק מהנוכחות היא גם מאוד שלילית. זאת אומרת, הנבואה גם מספרת על בני אלי, מה זה כהנים מושחתים במשכן, שניצול מיני, אשר ישכבון את הנשים הצבאות פתח אוהל מועד, כלומר, שאף אחד לא יחשוב לרגע שעצם העובדה שמדובר על מקדש, אז מדובר על קדושה ועל תואר והצלחה. יש, אין מקום עם אור גדול ועם יכולת עצומה שאין לו צללים עצומים. שלטון יכול להיות עם אור גדול ועם צללים עצומים. ראה שלמה המלך ומקדש יכול להיות עם אור גדול ועם צללים עצומים. אז לכן, אני חושב שאם אנחנו עושים כאן איזשהו סיום כזה ליושעיהו, ירמיהו ויחזקאל, בד בבד עם המאבק שלהם במקדש, אז אותו ישעיהו, או בספר ישעיהו גם כתוב, והביאותים אל הר קודשי ושמחתי בבית אלי, עולותיהם וזבחיהם לרצון המזבחי, כן? כלומר, צריך גם להזכיר את מקומו של המקדש, כמובן ביחזקאל, חלק ענק מהפרקים האחרונים של יחזקאל, מסרטטים את המקדש כמקום דתי, ואני כרגע מתעלם לגמרי מהשאלה הלאומית. טוב, אני רק אומר ככה, אנחנו דקה לסיום, אני צריך להגיד מהסיום של יחזקאל, אני אומר גם לכל האנשים, אנחנו, הצוות של 929 עוד נשאר פה, אבל אני הבטחתי למשתתפי הדיון, אני הבטחתי שזאת שעה, אז אנחנו נעמוד בשעה. יקים, נשאר יקים. מה? יקים, יקים. החוויה הגדולה, ביחזקאל שמסיים, זה פתאום איזה מראה של מעיין שנובע מתוך ההר בירושלים, ומתחיל לזרזף עד שהוא הופך להיות לנחל גואה, לכיוון ים המלח, לכיוון סדום. ובעצם זה חזון שמתאר את ריפוי, ריפוי החטא הקדמוני הזה של ארץ, ארץ מלאת שפע, ארץ שהייתה כולה משגשגת והפכה לארץ של ציית מלח, ארץ של מוות, ים המוות. למה? כי האנשים שם חיו באיזה גבהות לב, ארץ ממנה יצא לחם, תחתיה נהפך כמו אש, ארץ שלא רואים פני אדם, אין הכנסת אורחים, לא רואים עיניים, והריפוי הגדול של סדום, זה כאילו גולת הכותרת, סיום הספר הגדול הזה של יחזקאל, ובתוך הסיום הגדול הזה, אני מרגיש את הריפוי. אני באמת אפשר לדבר שעות עוד על איך חיים לאור הנביאים, איך מתרגמים את הנביאים,